מצא לך פינה שקטה בסמטה הכי קרובה, צא לחופשה עם אשתך, תביא שם ילד לעולם, רק אל תשכח שיש עוד כמה מצא. קח את הסרטים חזרה לארון, נצא סרט קומי במיוחד למשפחה, מחק את עולמך בעוד סוכר, רק אל תשכח שיש קרים בדרכך. ואשתך רק לועגת לה ואומרת איך החיים יפים.